אני שמחה להציג חבר שלי. אנחנו חברים כבר 12 שנים. פגשתי את אוראל. המפגש הראשון שלנו היה אי שם לפני 12 שנים. הוא היה בן 17 בלבד, והוא הגיע ללובי של חברת הייטק שבה עבדתי, כשאני מוסרת לו את ספרי האוניברסיטה הפתוחה לטובת התלמידים שלו בתיכון, כבר אז הוא לימד. שנינו היינו בשלהי התואר הראשון שלנו בהיסטוריה, ודיברנו כבר על הדוקטורט, וידענו שנגיע לדוקטורט שנינו. ומאז אנחנו ככה עוקבים אחד את השני, מרחוק, מקרוב גם מדי פעם. ומאז הוא עשה דרך מרשימה מאוד, במיוחד, אחרי שהוא השלים את לימודי הדוקטורט שלו באוניברסיטת ייל, אוראל משמש כיום כמרצה להיסטוריה אירופית ועולמית מודרנית באוניברסיטת בר אילן. מחקריו והוראתו עוסקים בהיסטוריה של החינוך, העבודה והמשפחה ב-200 השנים האחרונות, בניסיון למצוא את השורשים של בעיות בנות הזמן. בנוסף, אוראל עוסק בתפקידה של ההיסטוריה בשיח הציבורי, בהנגשת מחקר היסטורי לקהל הרחב, ובסכנות שבשימוש לא מחושב בלקחים, במרכאות היסטוריים, לפתרון בעיות עכשוויות. תודה, אני מדבר לפה, נכון? מצוין, תודה על ההזמנה. אני אספר על למה מה שמשה עושה מסוכן. אם כי לא בדיוק השיטות כמו החומרים עצמם, וכשאני מספר כשלימדתי באוניברסיטה אמריקאית ועבדתי עם סטודנטים לתואר ראשון, ואז חזרתי אחרי ההגנה לדוקטורט לדבר איתם למשל על המלחמה, מצפים שאני אדבר איתם על דברים שהם שקרים ברורים. כלומר, שאני אספר קצת כמו המערכונים של ארץ נהדרת, על נוער אמריקאי כחול שיער, שמאמין בשטויות ברורות שאפשר להפריך בקלות, כמו אולי מה שאתם רואים על המסך, באמת נרטיב שחוזר על עצמו בטוויטר ובטיקטוק, ואפשר לראות בקלות, לפיו למשל, לפני 48 הייתה פה מדינה פלסטינית עצמאית שקלטה את היהודים שנפלטו מאירופה. ובאמת הרבה מאוד מהשיח הציבורי בארץ שעוסק בהתמודדות עם ההיסטוריה, ברשתות החברתיות, עוסק בשיח של, נגיד ככה, האנשים שלנו רבים הטיפשים ביותר שלהם. כלומר, מנסים להפריך שקרים שהם ברורים מאליהם, של נגיד צורך העניין, לא הייתה מדינה פלסטינית לפני 48, להפריך מפות שגויות וכדומה, ואני רוצה שדווקא על זה לא נדבר. אני רוצה שאנחנו נדבר לא על המידע שהוא בבירור שגוי לחלוטין ואפשר לצטט ספר מבואי, אלא דווקא לדבר על המקרים שבהם גם הצד שלנו אינו לגמרי צודק, לא בגלל ההיסטוריה, אלא בגלל הנגישות האולי בלתי מבוקרת לחומרי הגלם של ההיסטוריה, כפי שהם נמצאים באינטרנט, ובשביל זה אני אביא דוגמה טיפה יותר קשה, אך גם יותר נפוצה. אם תחפשו את המילים זיוניזם, קולוניאליזם בטוויטר, אתם תמצאו אלפי וריאנטים של הכתבה הזאת מהניו יורק טיימס. מי שמזהה אולי אפילו רואה שיש פה איזושהי הדגשה, אתם רואים שהחלק הזה לבן יותר משאר צילום המסך, זה נלקח מהארכיון הדיגיטלי של הניו יורק טיימס, דבר שאומנם מוגן בחומת תשלום, אבל כמעט כל סטודנט בארצות הברית יכול למצוא חינם ולדפדף באופן חופשי ולחפש בטקסט מלא בכל הכתבות של הניו יורק טיימס, ומכאן באמת, הרבה לפני ה-7 באוקטובר והרבה מאוד אחרי, התחיל דיון טוויטר די גדול. למה אומרים היסטוריונים או לא היסטוריונים שהציונות אינה תנועה קולוניאליסטית, בעוד שבבירור אפשר למצוא בניו יורק טיימס, למשל, את התנועה הציונית עצמה משתמשת בפועל colonize, בהתחשב במפעל שהיא עצמה מקיימת בארץ ישראל. העיקרים נקראו קולוניסטים והמושבות נקראו קולוניות, אבל לא... הבנק הציוני נקרא קולוניאל בנק. לדוגמה, איקה, מילאה קוף, זה בכל זאת קולוניזציה וכדומה. פה לא מדובר בשקר פשוט, נכון? מדובר למעשה בדיון מחקרי די מורכב, על מהם סוגי השיח שנקשרו למילה קולוניאליזם במאה ה-19, בין אם באימפריה הבריטית, בין אם מחוצה לה, שיח מחקרי מורכב לגבי ההבדל בין קולוניאליזם אימפריאלי לבין קולוניאליזם התיישבותי, שיח שנהיה כל כך מעייף שאני אגיע לזה. לא משוכנע שכל כך פשוט, ואכן הרבה, ואני אגיד את זה מיד, הרבה מהאנשים שהיו מזוהים עם הקונספט של סטלר קולוניאליזם החליטו לוותר עליו אחרי ההשפעות הפוליטיות שלו עם הזמן. ואנחנו רואים פה דוגמה באמת לשיח
שהוא מתודלק בזכות העובדה שחומרי הגלם של ההיסטוריה כל כך נגישים. אם אמר אדי וצודק שהספר הלימוד הוא כבר לא האוטוריטה המרכזית, הרי שכולם יודעים, וזה הדבר שמלמדים אותם כבר בתיכונים, גם אנחנו וגם במדינות אחרות, שלא רק שספר הלימוד אינו תמיד צודק, אלא גם שההיסטוריון אינו תמיד צודק. כשאני הייתי מעורב בהוראת ההיסטוריה בתוכניות מתקדמות בארצות הברית, מה שנקרא The Advanced Placement Program, דיברנו על ההשלכות השליליות לפעמים של ללמד תלמידים חשיבה היסטורית, תוך כדי שימוש במונח שהיום אנחנו מנסים להחליף בארצות הברית. פעם היה דגש מאוד גדול על המילה bias בהוראת חשיבה היסטורית, מה שגרם להרבה מאוד תלמידים לחשוב על ההיסטוריה באופנים מאוד מאוד ציניים, כאילו כל מי שכותב מה שאנחנו משתמשים בו כמקור ראשוני אינו אלא אדם זדוני שמנסה לרמות נמענים או שמוטה מאוד בדרכים שאפשר לתקן, אנחנו מחליפים את זה במילה point of view, אבל אתם יכולים לראות איך אותה הגישה שהובילה, לפעמים כמובן באופן מוצדק, כן? לירידת קרנם של ספרי הלימוד, לפקפוק מתמשך, פוגש לנו כעת שתלמידים, ואני לא מתייחס פה דווקא לצעירים, אנשים מכל שכבות האוכלוסייה יכולים בחיפוש גוגל די פשוט להגיע לאותם חומרי הגלם שאנחנו למדנו במשך שנים לקרוא, לפענח ולהכניס להקשר. הדבר הראשון שאנחנו אומרים לתלמידים כשהם מגיעים לקורסי המבוא המתמעטים דרך אגב בייל זה שהיסטוריה היא מדעי ההקשר, יכולים כעת לדלג על שלב התוכן ולהכניס להקשרים משלהם, והנה דוגמה די טובה. הרבה פעמים בתוך השיח הזה על המימון הקטרי ודברים כאלה מלמדים דווקא כאילו חברי הסגל בארצות הברית הם אלה שאחראים על ההקשרים הלא שימושיים או אולי מוטעים שמוכנסים לראש של הסטודנט התמים. אנחנו רואים שפה אין בהכרח שכך יהיה הדבר, כן? התלמיד שלמד נגיד בתיכון מה זה קולוניאליזם אמריקאי כעת יכול לגשת לקרוא את המילה קולוניזיישן בניו יורק טיימס ולהגיד אוקיי, הנה זה והנה זה. לא עוזר, אפרופו דיברנו על הקשר בין ההיסטוריה היהודית לבין הקרית בתיכונים שלנו, לא עוזר שגם התלמידים שלנו אינם בדיוק יודעים למקם באופן משכנע את תנועת ההתיישבות היהודית בארגנטינה, בארץ ישראל ומחוצה לה, בתוך תנועות מתיישבים אחרות, בין אם אנחנו מרוצים מהזיקה ובין אם לא, כן? כמה תלמידי תיכון בחינוך הממלכתי בישראל יודעים בכלל שהייתה התיישבות יהודית מאורגנת בארגנטינה, וכמה יודעים שארגנטינה מלכתחילה הורכבה מתנועות של מתיישבים, כפי שהובטח בחוקה וכדומה. אבל הנה כיצד פה הדיון ההיסטורי בטוויטר אינו מבוסס על שקרים גסים, כמו שהראיתי פה, שאותם כמובן קל מאוד להתפאר בכמה קל לצחוק על האמריקאי שאינו יודע שב-48 לא הייתה פה מדינה פלסטינית, ויש הרבה יותר דיונים שנראים מהסוג הזה. שבו נשלפים אקדחים מעשנים, כמו לדוגמה הקונגרס הציוני מכריז על תוכניתו to colonize Palestine. אף אחד לא מתעניין בשאלה האם חוקרים בין אם בתוך ישראל ובין אם מחוצה לה קושרים את התנועה הזאת לבין תנועת קולוניאליזם אחרת. אף אחד בוודאי אינו מתעניין יותר מדי בהבדל המחקרי, אני חייב להגיד המנוסח לא מדהים, בין imperial and settler colonialism, כן? בין קולוניאליזם מגובה באימפריה לבין ההתיישבות הלא אימפריאלית, אבל כעת השאלה היא לא כבר איך לכתוב את זה בספרי הלימוד, אלא גם איך אנחנו עושים את זה כשאף אחד לא עובר דרכנו מלכתחילה. ואני רוצה להביא דוגמאות לאו דווקא מן השיח באינטרנט לגבי התנועה הציונית, שהיא לא בדיוק תחום העיסוק שלי, אלא גם מדוגמאות של מקבילנו, אני היסטוריון של מזרח אירופה, אזור בעולם שרב בטוויטר לא פחות מאשר בין הציונים למתנגדיהם. עכשיו, אתם יכולים לראות שהדיון הזה הוא לא דיון אך ורק על מקורות. כלומר, זה לא שהאנשים נכנסים לניו יורק טיימס, ניוזפייפר ארכייב, כותבים זייניזם, קולוניאליזם ומציפים את הרשת ביישומי מסך. פה אתם יכולים לראות, והבאתי בכוונה, לא דברים שמקבלים עשרות אלפי לייקים, כי יש עשרות אלפי פוסטים שמקבלים מעט מאוד, והם עדיין דיונים קטנים אבל ממושכים, שבהם אנשים משתכנעים או לא, אבל בוודאי מגבשים תפיסת עולם. פה אתם יכולים לראות ממש את הקונספט המחקרי של settler colonialism, שאני מניח שעד לפני 5-10 שנים היה אולי בלתי מוכר בעליל מחוץ לתחומי האקדמיה, נכון? בוודאי לא באותה דחיפות שהוא מוצג עכשיו, והנה אותו קונספט, לא הערות שוליים, ללא אזכור מאמרים, מופיע ממש כדיון על ה-criteria, dynamics וכדומה באינטרנט.
אנחנו רואים פה מצב עם כך שאנחנו עוברים לתפקיד כמעט בלתי אפשרי בעיני מי שרוצה להיות הממשטר הגדול של האינטרנט, כן? של סוג של היסטוריוגרפיה מגננתית כזאת. ההיסטוריון כמי שתפקידו לא רק להנגיש ידע חדש, ואולי רבים מאיתנו רואים את תפקידם כמי שמנגישים ידע מגניב לעולם, כלומר מי שמגלים בארכיון דברים מעניינים וחושפים בפני העולם המתעניין, ופתאום אנחנו רואים שהדברים שהם אנחנו עוסקים באופן פריפריאלי או מרכזי במשך עשרות שנים, כעת are being discussed, או זוכים לאיזשהו דיון ציבורי מאוד מאוד להוט, למעשה גם מתחת לאף שלנו, אבל בעיקר מעבר לתחום השליטה שלנו. אין לנו שליטה שהייתה להיסטוריונים מאז ומתמיד, דרך מערכות של כתבי עת, דרך ביקורות בפלטפורמות שמקבלות הרבה קהל, כמו New York Review of Books וכדומה. פה לפתע כל אוצר הידע והמידע, כלומר גם המחקר עצמו וגם חומרי הגלם, נגישים לקהל הרחב וזוכים לדיון יום-יום בטוויטר, בטיק טוק וכדומה. ובאמת אפשר, אחד הדברים שהייתי עושה כשהייתי מלמד כאיזשהו תמריץ לסטודנטים שלי, שלא היה אף רגש שפיים בהם יותר מאשר הרצון להרגיש נעלים וחכמים יותר מאשר האנשים באינטרנט, היה להציג להם איזשהו סיכום שנעשה בטיק טוק, ממש סרטונים של לפעמים 2 דקות, שנועדו לקהל הרחב ולספר שקראנו בכיתה, ולשאול האם הסיכום מייצג נאמנה את הספר או לא, מה שמראה לנו אולי את אחד הפרדוקסים הגדולים, שאנחנו בעצם מצד אחד חסרי שליטה על הידע, ומצד שני הוא מאוד מאוד נדרש. גם כשהוא מעוות, גם כשההסברים לא בדיוק נכונים, גם כשהידע הזה עובר מוביליזציה לצרכים פוליטיים, עדיין אנחנו רואים איך מה שאנחנו כותבים לפעמים נתלש ונקרא לפי דרישה, והיום באמת הידע הזה בדרכים חוקיות יותר או פחות פתוח כמעט לכל. אין אף ספר באנגלית או אף מאמר שמי מכם כתב שלא נגיש, והילדים בני ה-17-18 בוודאי בקולג' יודעים איך להשיג אותו. ייתכן שהרבה יותר טוב מרבים מהיושבים בחדר. ואנחנו רואים באמת שההשפעה הציבורית של הידע הזה שזולג החוצה חוזרת חזרה אל האקדמיה. לא היה אף אחד לדעתי באקדמיה הישראלית שהיה יותר מחויב ערב ה7 באוקטובר לקונספט של קולוניאליזם התיישבותי מאשר דוקטור ארנון דגני, שדוקטורט שלו עשה ב-UCLA תחת תובע המושג הזה. מושג שבעיניי אני חייב להגיד, אני יודע שאולי אני בעמדת מיעוט בחדר, הוא כן מאוד שימושי בעיניי, קולוניאליזם התיישבותי, ואני חושב שהוא גם שימושי במידה רבה כדי להסביר הרבה מאוד מהלכי הרוח, אם לא הדינמיקות בשטח, שאפיינו גם את ההתיישבות היהודית במקומות שונים בעולם. והנה ארנון, שהיה נותן לכם נאום חוצב להבות, וייתכן שבטונים הרבה יותר גבוהים ממני, להגנת המושג לפני, גם הוא אחד הדוגמאות לאקדמיים שמתחילים לוותר על הבחנות אנליטיות. כלומר, גם ארנון החל להסתייג מן המושג, לא בעקבות שינויים, נגיד ככה, שמגיעים משדה המחקר עצמו, לא תחת עומס וכובד משקלן של הראיות האמפיריות, לא תחת שינויים תיאורטיים, אלא בשל העובדה שהשיח הזה, בשנייה שדלף לציבור ונקשר באותה רשת אסוציאציות שבה הוא נקשר, הפך להיות פשוט בלתי שימושי מסיבות אחרות. במילים אחרות, אי אפשר יותר לדבר על מושג כמו settler colonialism, כפי שמבינים אותו רק נניח על בסיס המאמרים שמתפרסמים בכתב העת, settler colonialist studies, מה שאולי גם מראה לכם כמה שימושי הוא היה עד ממש לא מזמן. אגב, כתב עת מדורג למי שמתעניין, אני חושב A בדירוג הוות"ת, כלומר גם אנחנו לא ממעיטים בערכו. ובמילים אחרות, עם הידע שאנחנו מפיצים היום זולג לציבור, אנחנו רואים גם איך הוא מתחיל להשפיע חזרה עלינו, אם גם אנחנו מתחילים להסתייג ממושגים, כיוון שאנחנו יודעים מה יחשבו עליהם בחוץ, ואנחנו לא רוצים, או לא מספיקה חשובה לנו הטרמינולוגיה במחיר של פגיעה בשיח הציבורי, רק מה שנקרא guilt by association. בגלל השימוש, אתה אומר בגלל הגלישה מהשדה האקדמי והזה לציבור הרחב, שהפך אותו בעצם לכלי פוליטי, אפשר להגיד, ואז האקדמיים אמרו, אוקיי, אז אם זה כבר כלי פוליטי, בוא נמצא משהו אחר. לגמרי, לצורך העניין, הוזכר פה לדעתי קודם באחת ההערות, למה האמריקאים לא רואים את הדבשת של עצמם ולא אומרים שום דבר על הקולוניאליזם ההתיישבותי בארצות הברית. מהניסיון שלי הם כן אומרים. לא רק שהם אומרים, אלא למעשה
קצת בפרפרזה על לנין שאמר שהקולוניאליזם זה השלב האחרון של הקפיטליזם, הרבה מאוד מהנוער האמריקאי רואה את הקולוניאליזם ההתיישבותי, כפי שהם מבינים אותו פה, כאיזשהו שכלול של מה שקרה בארצות הברית, ולמעשה אולי ככפרת עוונות. אפשר להגיד שהם אמנם מאוד לא אמיצים, כן? וממליצים קודם כל, בדיוק, ממליצים קודם כל, נגיד ככה, להתחיל את ביטול הקולוניאליזם ההתיישבותי מהסוף, ולא מההתחלה, אבל אנחנו רואים דוגמה לכך שקודם כל כן הם מבינים, הם מכירים את הטקסטבוק אקזמפלס, אגב רק את הלא מחמיאים. במילים אחרות, שמעתי הרבה מאוד השוואות בין ארצות הברית לבין ישראל, לא שמעתי כמעט אף השוואה בין ישראל לבין ארגנטינה למשל, מקרה שהם מכירים הרבה פחות, על אף שהוא דוגמה הרבה יותר קלאסית למושג כפי שהוא נטבע, ואנחנו רואים איך באמת מהשנייה שסל המקרים המלא שמוכר לנו כהיסטוריונים יוצא אל העולם ונבחרות דוגמאות במובן מסוים מגמתיות, גם אנחנו ערוכים לוותר על קונספטים כי אנחנו מבינים את הדיאלקטיקה המוזרה הזאת בינינו לבין הקהל. אנחנו יכולים לכתוב על קולוניאליזם התיישבותי, אנחנו לא יכולים לשלוט מה קורה לו כשהוא מגיע לטוויטר. ושוב אני אומר, אנחנו לא היחידים. השיח בין טורקים לארמנים למשל בטוויטר, שמתנהל לא רק באנגלית אלא גם בשפות עצמן, בטורקית ובארמנית, מלא לדוגמה ברפרנסים למקורות ראשוניים שעוברים באמת סדנת חשיבה היסטורית מסוג דמות הבוגר שיכולנו רק להתקנא בה, לגבי לדוגמה הטלגרמות המוצפנות של תלאת פשע. טלגרמות שבאמת פורסמו, טאנר אקצ'אם הוא ההיסטוריון שהכי מזוהה איתה, נחשבות לפעמים כאיזשהן ידיעות זהב לגבי הכוונה הטורקית לכונן רצח עם בארמנים, מי שזוכר את הדיונים בין יאיר אורון ומינה רוזן וכדומה, אז זה באמת נחשבו למסמכים שאולי שינו את מאזן הנכונות בתוך האקדמיה לקרוא לטווחים רצח עם, והמסמכים האלה לא רק שהפכו לדוגמה קנונית, שכמעט כל מתווכח בטוויטר כעת צריך להכיר, והדוגמה פה אני אתרגם, רק הבאתי את זה במקור, דיון בין 3 טורקים, והדיון מסתיים בשאלה, האם קראת את הטלגרף של איזט פשע מה-7 בספטמבר 1918? כמעט דבר שאולי בלתי ייאמן בשיח הציבורי הפנים-ישראלי, נכון? אף אחד לא אומר, ראה ארכיון בן גוריון, טלגרמה מספר 7, והנה בשיח הפנים-טורקי וגם הטורקי-ארמני בטוויטר, כיוון שהמקור הזה פורסם בספר שכפי שאמרתי, כל ילד בן 18, לפחות בארצות הברית, יודע איך להשיג אותו בדרכים לא חוקיות אך מהירות, כעת הדברים האלה נהיים חלק מהמרקם ההיסטוריוגרפי של הטוויטר. האנשים הנחמדים שמדברים על רצח העם הארמני אינם מדברים רק בשאלות של לוגיקה והיפותטיקה ודברים מופשטים, אלא הם ממש עובדים עם המקורות עצמם, שימו לב בדרך כלל, ללא ההיסטוריון המפרש אותם. תמצאו את השם טאנר אקצ'אם הרבה פחות מאשר את הטלגרמות עצמן, אבל את הדיון על המיומנויות שכל אחד בחדר היה רוצה להאמין שהוא מקנה לסטודנטים שלו, אנחנו רואים on full display, בין אם באופנים משכנעים ובין אם לא, בטוויטר. ניסיון להבין שפה מוכמנת וקונבנציות של ז'אנר ואיפה זה השתמר, ואם זה זיוף, ואם אנחנו רואים את כתב היד וכדומה. כאמור, כל צד מפעיל שיקול דעת הרבה יותר קשיח מאשר כלפי עצמו, נכון? כלפי היריבים מאשר כלפי עצמו, ואנחנו רואים פה דיונים שמתחילים כעת להתקבע סביב שחרור המקורות. ראינו את זה בישראל, אני לא אכנס, זה לא התחום שלי בכלל, ראינו את זה בישראל בשיח סביב סוגיית ילדי תימן, נכון? ניתוח ארוך מאוד בפייסבוק של מחקרים, של מסמכים ארכיוניים, מה אפשר להסיק מהם ומה לא, ואנחנו רואים את זה בטוויטר יום יום, שעה שעה, עד כדי כך שנוצרת למעשה סוג של מקראה אד הוקית כזאת, שכל נער בן 15 במקדוניה שרוצה לריב עם בולגרי באינטרנט על האם יש או אין עם מקדוני, ולדיונים באמת מאוד מאוד מעניינים, יש להם מצע היסטורי אך לא היסטוריוגרפי משותף. תופעה שהיא בעיניי מאוד מאוד מעניינת, לנו אפילו קצת זרה, נכון? אני לא חושב שיש איזושהי מקבילה של איקס מסמכים היסטוריים שכל נער ישראלי שרב עם אנטי-ציונים בטוויטר מכיר בעל פה. אני יכול להגיד לכם, היכרותי עם השיח הטורקי-ארמני, עם השיח הבולגרי-מקדוני-יווני, שם ממש יש. מה שהופך את הכישורים שאנחנו כמובן מלמדים להרבה יותר חשובים, ולו כיוון שהם זוכים לתרגול יומיומי בקרב, נכון? בקרב קבוצה
בדרך כלל מאוד מאוד מגויסת לעניין, אבל כזו שהולכת ומתרחבת. כשאני הגעתי לייל לדבר, זה כבר היה אחרי שסיימתי דוקטורט, עם סטודנטים צעירים, רובם לא לקחו ולו קורס אחד על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ולו מהסיבה היחידה שעד השנה קורס כזה לא נלמד בייל ב-20 השנים האחרונות, וגם מבוא למזרח התיכון המודרני לא נלמד מזה, לא נלמד כל שנה, ואף לא מבוא להיסטוריה יהודית מודרנית, ועדיין פגשתי בהרבה תלמידים שאולי לא יודעים הרבה על הסכסוך, אבל מה שהם כן יודעים ממוסמך. אתם יכולים לטעון האם הם מוסמך טוב או לא, האם קוראים נכון או לא נכון את הראיות, אבל הם מכירים את המסמכים כפי שפורסמו להם. והדבר אולי שבמובן מסוים מקריס את כל מה שהצגתי לכם עד עכשיו, היא האפשרות הקלה לשאול את הבינה המלאכותית את השאלה על בסיס מסמכים היסטוריים. מעטות הבינות המלאכותיות, בזה משה מבין יותר ממני, שיגידו באופן ברור, סליחה, איני יודעת. לא, יש כאלה, אבל לא המון. במיוחד לא כאלו שאינן מאומנות ומוגבלות לקורפוס יחסית ספציפי. ולכן אחד הדברים שאפשרי לכל מי שמוכן לשלם, לא זוכר כמה, אבל לא הרבה דולרים בחודש, על מנוי לטוויטר, היא הזכות להביא את השופט גרוק לכל דיון שאפשר, מתייגים אותו ושואלים, גרוק שלום, לפי עדויות בנות התקופה, האם אני צודק או לא, ואם תשימו לב, גרוק יודע להגיד דברים כמו, פה לדוגמה היה דיון שבעיניי מאוד משעשע, האם ולאד צפש, אותו דרקולה מפורסם, היה אנטי-עות'מאני או לא, ושואלים את גרוק האם ולאד היה אנטי-עות'מאני, והוא אומר, Your claim that Ottomans never killed a woman or a kid is incorrect. Historical records, including the Armenian genocide and earlier massacres, document widespread Ottoman atrocities against Christian women and children. לכאורה אין פה שום דבר שאפשר להתכחש אליו, אכן יש תיעוד עות'מאני נרחב של פשעים נגד נשים וילדים, אבל מאיפה אנחנו יודעים שגרוק יודע? במילים אחרות, כשמבקשים מגרוק לענות, ויש פה, הבאתי פה עוד, פה הוא מזכיר ממש מקורות בשמם, את הטלגרמות העות'מאניות, את דוחות של עדי ראייה וכדומה, אנחנו רואים פה שיח שהוא לכאורה היפר רגיש למסמכים, ועדיין מתנהל בשלב החדש בלי המסמכים עצמם. גרוק מסוגל להגיד לכל דורש, הנה קראתי, הוא אפילו מזכיר עדויות שורדים, או אפילו את השגריר האמריקאי הנרי מורגנטאו בשמו, ועדיין השיח הזה כמובן רחוק מן המסמך האמיתי, כיוון שאנחנו לא יודעים האם התשובה שגרוק נותן, שעושה פה סינתזה לכאורה מדהימה, בין דוחות של עדי ראייה, טלגרמות ועדויות שורדים, האם הוא אכן עשה את זה או לא. אחת הבעיות של בינה מלאכותית, כפי שאני אומר לתלמידים שלי, היא שהרבה פעמים אני מלמד אותם את הקונסנזוס שגרוק עוד לא מכיר. כיוון שגרוק או קלוד או ChatGPT וכדומה מאומנים על רשת רחבה הרבה יותר של ידע מאשר זו שאני מעוניין להקנות להם. מכירים גם את המסמכים הישנים והמיושנים. אחת הדרכים לבדוק את זה באמת זה לעשות את אותו דבר עם, נגיד, גם עם קלוד, גם עם ChatGPT, גם עם, לא יודע, ג'מיני, משהו כזה. ואתה רואה איך שכל אחד, האם הם כולם באים מאותו אוקיינוס, או שכל אחד יש לו מעיין אחר? יש לך סבלנות של קדוש. בדיוק, זה מה שאני אומר. זאת בדיוק הבעיה של הסטודנטים שלי בבר אילן אפילו לא מורידים את המשפט לפי המקור שהמרצה שלך נתן. אבל הנקודה עצמה היא לא הסבלנות, אלא למעשה איך משיח שהתפתח להיות, ראינו, היפר ממוסמך, דיון פנים טורקי בין 4 אנשים צעירים שמפנה לטלגרם מתאריכים ספציפיים, נשארנו עם השפה הממוסמכת, אך התרחקנו מהמסמכים בשלב אחד, כמובן לא כולם, זה דברים שקורים במקביל. אנחנו רואים גם כיצד ההיסטוריה משאירה ברשת את פח הזבל שלה עצמה. הרבה פעמים אתם לא תאמינו בכמה קלות, כיוון שפרויקטי הסריקות אינם תמיד סלקטיביים, וכיוון שמה שערכי להיסטוריון אינו תמיד ערכי לקהל הרחב, ולפעמים יודעים פה כולם, מה שערכי להיסטוריון הוא דווקא השקרים, אתם לא מבינים באיזו קלות פתאום טרופס או מטאפורות אנטישמיות נגיד ממוחזרות, כיוון שהן מאוד מאוד נוחות לשליפה בגוגל בוקס.
והרבה מאוד מאותם מסמכים שנראים כמובן מאוד מאוד אמינים, כיוון שהם בכל זאת מודפסים, חלקם דהויים ונסרקו, זה נראה יותר מרשים מאשר טקסט שהוא born digital, נפוץ בדיונים פשוט כי זה מה שעולה ראשון בגוגל בוקס. זה יכול להיות פמפלט אנטישמי, זה יכול להיות, אגב, זה יכול להיות אפילו סיכום שמפריך פמפלטים אנטישמיים, אבל מכיל אותם מודפסים בפנים, ואנחנו רואים איך למעשה השיח הוא במקביל מתוחכם מאוד, כיוון שלא היינו מצפים שאנשים בטוויטר, פלטפורמה שמאפשרת 280 תווים בכל פעם, יקדישו את 280 התווים שהם לניתוח מקורות ראשוניים, והנה הם עושים את זה בלעדינו, בלי לקרוא את ההקדמות, בלי לקרוא את כל ההקשרים שהיינו רוצים, וזה מציף לפתחנו גם את הבעיה של האסתטיקה של המקורות. אחד המחקרים שמקדונים מאוד אוהבים לצטט, מקדונים מאוד אוהבים גנטיקה. אם אתם תחפשו את הטיעונים שלהם בטיק טוק ובטוויטר, הייתם מאמינים שמדובר בעם של ביולוגים אחד-אחד, וכיוון שהם אינם יכולים לשלוף ולתת צילום מסך מתוך הגנום המרוצף עצמו, הם מביאים כן מחקרים, בין אם מדעיים ובין אם פסודו-מדעיים, שמאששים שהם אכן צאצאים של אלכסנדר מוקדון, כן יוונים, לא יוונים וכדומה. מחקרים שהייתי רוצה להאמין שגם לגנטיקאים קשה לפענח, נהיים קלים מאוד לפענוח ב-280 תווים, והבעיה היא כמובן, כל מי שמכם חיפש בגוגל סקולר הרי יודע, שחלק גדול מאוד מהמאמרים שעברו ביקורת עמיתים תלויים במי העמיתים והיכן הם עברו. ואין דין כתב העת של אוניברסיטת טומסק, לא שספציפית אליהם אני רוצה להתאפל, ל-Past and Present או Journal of Modern Jewish History וכדומה, ועדיין עבור המשתמש, מה שנקרא ה-uninitiated, שמחפש גם באמת במלוא מאמציו, בגוגל סקולר או במנוע בינה מלאכותית מוכוון תוצרים שעברו ביקורת עמיתים כמו Perplexity, הוא מקבל למעשה כל מה שעונה מבחינה אסתטית על הצרכים של ביקורת עמיתים. המאמר הזה שעבורי, אם הייתי צריך לצאת אותו, כמובן, אתם רואים, הוא אפילו מופיע בפאבמד, קרי בפלטפורמה אמינה של רשות ממשלתית אמריקאית, כל הדברים שנראים כמו מחקר מהימן ומשמשים דיונים בטוויטר, אנחנו היינו יודעים, אבל הראה לי מי עמיתך ואגיד לך מי אתה. לא כל מה שמופיע במאגרים אכן ראוי לביקורת, אבל באיזשהו סולם היררכי של תרבות פופולרית בטוויטר, הוא הרבה יותר אמין מאשר כמעט כל דבר אחר, כי הנה הוא פורסם בפאבמד. ובמילים אחרות, ופה אני אגיע לכמה נקודות סיכום, הזהירו אותנו עד לא מזמן שהדבר החשוב ביותר שיעורי היסטוריה הולכים ללמד זה איך להבדיל בין דברים נכונים לבין פייק ניוז. אני מזכיר לכם גורמים כמו ה-Stanford History Education Group, באמת פיתחו הרבה מאוד דברים בעיניי איכותיים ביותר להכנסה של זיהוי אמת ושקר בשיעורי היסטוריה. אנחנו רואים כעת כמה תמימה הייתה ההנחה שזו העבודה שלנו. שכל מה שעלינו ללמד את בני הנוער להבחין זה האם מה שהם קוראים נכון או לא נכון. גם בין היתר, אם נודה באמת, האם אנחנו לא נופלים בזה כל הזמן? האם אנחנו לא מדי פעם מצטטים מקור ראשוני מתוך הנחה שמדובר באמת ויום אחד, או רק שנים אחר כך נגלה בהצלבת מקורות שלא היה כך, שהיה שמועה, שהיה טעות שהשתרשה וכדומה? כלומר, גם אנחנו הרבה פעמים נדרשים תחת לחץ זמן לקבוע על פי הנחות אסתטיות האם משהו אמת או שקר, אבל יותר מזה, זו דיכוטומיה שהיא לא רק מטעה, היא גם הרבה יותר פשוטה מהכלים שנדרשים לו מי שרוצה לדון בהיסטוריה בטוויטר. כפי שאמרתי, הרעיון לפיו כל מה שהאנשים שנגדנו, ותגדירו כל אחד נגדנו איך שאתם רוצים, אני לא מדבר פה דווקא מתוך השיח הפנים ישראלי, אני מדבר גם לצורך העניין כמי שצופה בדיוני טוויטר על האם יש אומה אוקראינית והאם המקדונים כן נוצרו על ידי טיטו וכדומה. כל מי שרוצה להצטרף לדיונים האלה נדרש למעשה לנווט בין כמות הולכת ותופכת של כלי חשיבה היסטוריים שמופעלים ללא ניווט, ללא הדרכה, ושוב, ללא היררכיה ברורה של סמכויות, יום יום, שעה שעה. ולכן אנחנו רואים פה באמת את אתגרי הנגישות. האתגר הראשון הוא שאם המקורות פתוחים לכולם, הזבל לא מתקלה.
המסמכים שהיינו חושבים שצריך היה לשים עליהם אולי אזהרה כמו של סיגריות, כן? פמפלט אנטישמי, להתעלם. עדות לא אמינה, שים לב. כל המסמכים האלה מונגשים, בלי אזהרות בדרך כלל, ואולי טוב שכך, לקהל שאין לו זמן להתעמק. תחשבו על כולנו, כל מי שמנחה פה עבודות תזה בוודאי יודע, כמה עבודות תזה בנויות על סמך מקורות נגישים ולא מקורות מייצגים. כמה עבודות תזה היום בהיסטוריה של ארץ ישראל מתבססים על כמות העיתונות הנגישה שעברה OCR איכותי בספרייה הלאומית, בין אם זה מייצג ובין אם זה לא מייצג. כמה מאמרים אני קורא לשיפוט מארכיון חבר הלאומים שכמעט כולו היום סרוק והונגש לגמרי, שתולשים מהקשר כי אפשר לחפש. אז כמו שאנחנו מודאגים מאובדן ההקשר בעבודה היסטורית, כך אנחנו לא שמים, כלומר שמים לב, אין לנו בדיוק דרך נוחה להתמודד עם העובדה, שכל מי שרוצה יכול לגשת, לשלוף מסמך, ולפעמים המסמך הזה מקבל חשיבות הרבה יותר גדולה ממה שנכון היה לתת לו, בלי שאפילו יש הבניה נניח של מעבר בין מסמך לבין הפרשנויות, בטח שבלי הזהרה לגבי ערך האמת, דבר שאתם יודעים שגם אם אפשר לעשות, ואני יודע, אני לדוגמה עובד עם הארכיון של ה-Radio Liberty Europe בבודפשט, אולי הארכיון הגדול ביותר של מכון מחקר על הגוש הקומוניסטי, ששם אנחנו בדיונים כבר שנים, האם להוסיף הערות ארכיבאי למקורות. כיוון שהמקורות מבטאים באופן ודאי איזשהו בייס אנטי-קומוניסטי מאוד מאוד מובהק, ולפעמים גם, אפילו שיש נגיד דירוג אמינות פנימי שהגוף המחקר עצמו הפיק, בזמן אמת אנחנו יודעים היום בדיעבד כל מיני דברים, השאלה האם בכלל להוסיף את זה, ובכך אתם לטמא את המבט הראשון של מי שניגש לחומר, היא שאלה בוודאי פתוחה. הדבר השני הוא כמובן ההקשר החמקמק. עכשיו שכולנו היסטוריונים, מה שאנחנו, כל הציבור הוא היסטוריון, כל מה שאנחנו עושים בחוגים להיסטוריה עומד לשיפוט ציבורי, ואנחנו נמצאים במאבק לא רק על הקניית היכולות. הנה דוגמה הרבה פחות מודאג, היה פה אחת, אני חושב שהלכה מי שאמרה קודם, שהתלמידים לא רק שאין להם כלי חשיבה היסטוריים, אלא הם גם די בורים. אני הרבה יותר מודאג לא מהבורות, אלא מכלי החשיבה ההיסטורית, כיוון שידע תמיד אפשר להשלים. בעוד שאת היכולות הקוגניטיביות שמזוהות עם עבודה טקסטואלית לא תמיד יש הזדמנות להגשים, ואפילו לא באוניברסיטה, נכון? מי שלוקח קורס באבני פינה לא בדיוק קורא מקורות ראשוניים בשתי הנקודות הזכות הבודדות האלה. ואנחנו רואים אבל שלא רק שהדברים האלה לא נעלמים תחת עול הבינה המלאכותית, הבינה המלאכותית לפעמים אולי מסתירה, כלומר נתנת תשובה הסופית לכאורה, ואז איך היא אמינה וכדומה, אבל הרבה מאוד אנשים בציבור מוכנים ועושים את העבודה הקשה הזאת בלעדינו, ואנחנו צריכים במובן מסוים על האקדמיה, אם זה דבר שהיא בכלל שואפת לו, לחשוב איך היא ממצבת את עצמה כגורם שמסוגל א' לרכוש את אמון הקהל, וב' לייצר תוצרים שמביאים מסקנות אמינות לקהל שלא דרך מונוגרפיות שעולות $130 למשך שנתיים עד שמוציאים פייפרבק שגם אותו רק ספריות אקדמיות אם בכלל תרכושנה. והדבר השלישי הוא באמת הרעיון של אסתטיקה וסמכות. הרבה פעמים אנחנו יודעים שהדבר הראשון שאנחנו רוצים לנקש בתלמידים, התחושה היא שככל שמסמך ישן יותר, ככה הוא אמין יותר. שמקור ראשוני שמוצאים 1870 בגוגל בוקס הוא בהכרח אמין יותר מאשר ספר מחקר מ-2025, כיוון שהספר חדש והגוגל בוקס ישן. אנחנו רואים פה שיש פה הרבה מאוד סוגים של אסתטיקות, של מקורות, משפיעים על ערך האמת בפי הצופים באינטרנט, בין היתר כאמור מראית העין של ביקורת עמיתים. אנחנו יודעים, כל מי שניסה אי פעם לעסוק בקידומים ומינויים באוניברסיטה, שגם כל פרויקטי הסיינטומטריקה מזהים לא נכון מה עבר ביקורת עמיתים ומה לא, נכון? ולפעמים גם דבר העורך או איזשהו אדיטוריאל בכתב עת מזוהה לא נכון על ידי הקריס כ-peer reviewed ולא כאיזשהו טור דעה. זה נגיד ככה דיוני מיקרו-טקטיקה של עבודות קידומים, לעומת התחושה שיש באינטרנט לפיה כל מה שפורסם ונמצא ב-JSTOR או ב-PubMed או ב-Google Scholar אמין באותה מידה או ראוי לציטוט באופן דומה, וכל דבר כזה נכון גם לגבי
מקורות ראשוניים, כלומר דברים מודפסים, כתבי יד, אפשר לגשת היום, כל מי שמעוניין ומשעמם לו, יכול לקרוא כל תלונה של כל הורה גרמני שאין לו בית ספר דובר גרמנית בדנציג הכבושה, כי זה הגיע לחבר הלאומים והכל באינטרנט. אני אגיד כן כאיזושהי מילה אופטימית, שכמעט כל מודלי הבינה המלאכותית הכלליים, אלה שלא דורשים אימון מיוחד, נהיו רגישים יותר לשאלות של מינוח. אם תכניסו סריקה של מכתב מחבר הלאומים, אני ניסיתי למשל על ג'מיני, הוא עשוי לתת לכם איזושהי הערות קונטקסט כאלה, לא בהכרח שים לב, אבל כן נגיד, את המילה הזאת תרגמתי כך, ועל אף שכך וכך, וזה באמת עושה עבודה יפה. אני לא מדבר על הניסיון להשפיע על מי שמראש מגיע, נגיד ככה, מתוך רצון להטעות, אבל אני אומר הרבה מאוד מהדור הצעיר, אלו שנוח לנו לראות אותם כמי שרק עסוקים בהפצת שקרים, אינם מעוניינים להפיץ שקרים, אלא באמת הולכים אחר המנטרה שמאוד פופולרית בעולם המערבי בכלל, do your own research. מנטרה שהיא כמובן עבורנו ברורה מאליה שאינה אפשרית, נכון? גם אנחנו מלמדים את תלמידינו קודם כל לקרוא את המחקר ורק אז to do your own research. גם אנחנו יודעים שאנחנו עושים איזשהו חיפוש אקספלורטורי כזה בגוגל בוקס, זה מאוד מאוד שונה מהמחקר שאנחנו עושים, שאנחנו מתיישבים לכתוב. אני אסיים פה, תודה לכם שוב על ההזמנה.